ביניכם תפתחו ימינה ושמאלה, דדי גם אנחנו ימינה ושמאלה. אני שמאלה, אתה ימינה. דדי פותח ימינה. עדיין לא, עדיין לא. בהמשך. אמיר, אתה תפתח שמאלה. שמאלה. פלפל מלא שמש. דדי. אנחנו 10 מייל מאחוריכם, אז אנחנו בינתיים לא בפלפל. עדיף שתטפסו מהר, כי אחר כך קשה מאוד להאיץ בגובה, ופשוט תעשו עכשיו שמאלה וימינה קטן. 100%. אנחנו מתכננים להגיע גובה 50, כמה שיותר מהירים. מה אתה אומר? אני מתכנן שנגיע גובה 50, כמה שיותר מהירים. מי זה שולח כל הזמן דאטה? ידמי ביותר 36. נראה שהם עושים מה שאנחנו עושים. שתי זוגות. חור בלמטה משמאל בבטן. שלוש, כמה לפתוח? תפתח, כשנתיישר, תפתח 5 מייל לצד מי שמאל. זה, מי זה שולח דאטה לינק כל הזמן? תפסיקו עם זה. שמש, הם פותחים הרבה ימינה. לא יודע שנפתח כבר ימינה? לא פתחנו ימינה, אנחנו פותחים ביניכם, אנחנו אמורים להיכנס אחריכם. לא, לא אתם, לא אתם, דיברתי על האדומים. שמש, לא יודע שנפתח כבר? לא, בוא נמשיך להיות עם הפלם. שלא יעגפו אותנו מימינה. איזה יעגפו? אנחנו 200 מייל. אמיר, שים לב שפניתי. לא הבנתי לאיזה כיוון. יותר ימינה? אתה תיזהר לא להיות בשם ובסנדוויץ'. אנחנו רוצים לבוא, רוצים לבוא אחרי 15 מייל, אז אנחנו עכשיו עושה ימינה. דדי תפתח ימינה. דדי פותח ימינה. אחד, מהירות שלכם? 0.96 מח. בגובה הזה? וואו. מולנו גובה 49 דלי. קשר עין, לא מגע עדיין. דדי מגע. אתה מגע איתו? חיובי. אוקיי, אני לוקח את השמאלי, כלומר האמצעי. קיבלתי. אמיר, בוא נעשה מפה למטרות. 4. ננסה לקחת 30 לשמאל. אני אתגונן בשלישי.
דדי שיגר והתגונן ב-30 מייל. אני אגרור טיפה יותר. גם אני שיגרתי. אני מתגונן. עשה הפוק שלוש. נגמר לי מחלים, הוא עוד זורק אותם. פוק שלוש גם על השני. אמיר לוקח שמאליים. שמש, אתה יכול לקחת את שלי? מה זה אומר שיש לי T11 על מה ששיגרתי? זה אקטיבי, אקטיבי. טיל אקטיבי. קח את שלי, שמש. פוק 3, 45,000 שמאלי, 44,000. שמש, תאשר, לקחת את זה שמאחוריי. אני לא יכול, אני מתגונן. הבנתי. שיט, נראה לי פגעו בי. אסף שיגר על מישהו רודף אחרי דדי. מעולה. מה מצבכם 3 ו-4? פוקס 3, 42,000 יוצא. אני נפלתי. יש עליי טיל? נפלתי. אבל הפלתי 3. אני הפלתי 1. מי חי מהמפנה של שמש? אמיר 4. גובה 8. דדי, אתה חי? חיובי. כולם חיים? לא הצלחתי להתחמק. אסף נראה לי. אסף נפל? כן. אוקיי, אני חושב שנשאר רק אדום אחד, רק אחד שלהם, צודק? גם אצלי. מאשר. יאללה, כולם לטפס לגובה. בואו נעשה עליו פולניה. דדי, קח כיוון אליו. אני מטפס בכיוון הזה. ארבע, דדי, שם אותו בצד שמאל. ארבע, בוא תטפס ויחד איתי נעשה את זה דרך צד ימין. ארבע. דדי, 35 מייל. מגע. דדי, תגיד אם אתה רואה שהוא הולך אלינו או אליך. בסדר גמור. נראה שהוא הולך אליך יותר. זה לא כזה ברור. כן. אוקיי, אני עוד לא מכניס את האף. יכול להיות שהוא שיקר עליך והלך אלינו. נראה שהוא הולך אליכם, נראה שהוא הולך אליכם, אני כבר משגר. תחתוך שמאלה, דדי, תחתוך שמאלה. דדי. איך רואים את הקרבות? Back to spectators. Escape F10. תחתוך הרבה שמאלה, דדי. אז ב-F10 אתה לוחץ על מטוס, עושה F2, או לוחץ על טיל ולוחץ F6. טוב, צריך לעשות פה בהחלט אופטימיזציה של הטווחי יציאה. 32 זה קרוב מדי. יש לשמש נעילה עליו, עדיין ללא מעטפת. בום. פוקס 3. שק עליו. הוא נפל. הצלחנו? הוא נפל? הייתי ישן. משהו לא בסדר, קרה לגרמפי מה שקרה לי. כן, הוא נפל. לא פגע בו טיל והמטוס שלו התפוצץ. אתה משכת חזק או משהו כזה? ממש לא. אבל לפי ה-F10 היו שני טילים עליו. כן, הם עדיין קיימים, הם עוד לא פגעו בו. אני כמעט ולא משרתי, הייתי סופר מהיר, זה נכון, לא היה לי בידונים ולא משרתי. טוב, חברים, תודה רבה, כיף גדול. מה תודה רבה? תחקיר עכשיו, בתקוויו. יש תקוויו? אני תחקיר, שאלה.